קיימת מערכת יחסים מאוד הדוקה בין מחלות הפה, מחלות החניכיים, למחלות אחרות שיש בגוף. אנחנו יודעים למשל שבסוכרת, שבה בדם יש הרבה יותר סוכרים, זו סביבה שנוחה מאוד להתפתחות של זיהומים. ובסוכרת יש גם את התופעה שבו כלי דם קטנטנים נסתמים כתוצאה משקיעה של חומרים בתוך כלי הדם, ואז אספקת הדם היא קשה, ולכן מופיעים בהרבה מקרים אצל אנשים סוכרתיים במחלות חניכיים. עכשיו, מחלות החניכיים הן מתחילות כמחלת חניכיים שאפשר לטפל ולשפר, ולפעמים מחלת החניכיים היא כזאת קשה שהיא פוגעת בעצם וגורמת לניידות שיניים ואובדן שיניים. זה בעצם מנגנון של אובדן שיניים. עכשיו, מסתבר שיש גם את המצב ההפוך שבה מחלת החניכיים מגבירה את המצב הסוכרתי. כניסה של חיידקים לזרם הדם הרבה פעמים פוגעת בכלי הדם, פוגעת במעטפת של כלי הדם הפנימיים, גורמת ליצירת קרישים של קרישי דם שיכול לגרום לשבץ או להתקף לב, וגם מעלה את הסבילות לאינסולין, ולכן מחמירה את הסוכרת.